אמי מורתי, עליזה בת מרים. אלי בן שרה. רבותיי, אנחנו היום, זה יום השנה של פטירת אמי מורתי, עליזה בת מרים, עליה השלום. שנה שלישית. עכשיו, אני אספר סיפור אחד קטן. אחד מבני המשפחה חלם אותה בחלום. היא אומרת לו, הוא היה כאילו נמצא בדרך, רק לברך, רבותיי, להשתדל לברך, שיהיה ברכות לעילוי נשמתה, תברכו על הכל. יש אדמה, עץ, מזונות, שהכל, יש לנו יין, ויש לנו גם שהחיינו על הרימון, מי שלא בירך, הנה, הביא. עליזה בת מרים, אמי מורתי עליזה בת מרים. לא צריך לברך שהחיינו, הפוך זה... תברך מעכשיו יותר טוב, ראש השנה יש לך שהחיינו בקידוש. ברוך הוא ברוך שמו. אמן. רבותיי, אז היא אומרת לו, הוא הולך בדרך כזה, אומרת לו, תראה, כשאתה הולך, אמן. אומרת לו, תקנה לי מלפפונים ותביא לי. אומרת לו, אצלכם זה בזול, אצלנו זה ביוקר, אז תקנה ותביא לי. כאילו בן אדם אומר לחבר שלו, אתה אצלך בשוק יותר זול, תקנה, תביא לי. אצלי זה ביוקר, תקנה, תביא לי. זה היה החלום. טוב. אמן. זה סיפר את החלום. אני חושב שזה שזיפים מיוחדים אלה. כן? שמע את החלום. בסדר, אמר חלום, חלום. יש ידוע סיפור על כף החיים. כף החיים היה לו עוני גדול מאוד. וגם הבן שלו חי בעוני גדול. אחרי זה הנכדים, כשברוך הוא נתן להם עושר, היו מתעסקים בענייני תשמישי קדושה. אבל הם, היה להם עוני גדול. תפתח הכל. לי תעזוב, לא משנה. אז עכשיו, הוא עשה הזכרה לאבא שלו, לבעל כף החיים, הבן. ועשה לימוד. אין, לא היה לו כסף. לא יכל לקנות כלום. ברוך השם, הנה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שפע גדול. אנחנו, ברוך השם, גם מה שהבאנו, אולי עוד לא מספיק גם כן. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שפע, אבל הוא לא היה יכול לקנות כלום. אמר, אני אעשה לימוד. עשה לימוד גדול, למדו כולם. אבא שלו נגלה אליו בחלום. אמר לו, למה לא עשית לי ברכות? אומר לו, אבא, אין כסף, כלום, לא יכול. אמר לו, תגיד לי, לא יכלת ללכת לבור לשאוב מים ולתת להם לשתות שברכו שהכל? אמן. תראו כמה חשוב הברכה. רבותיי, אני רוצה גם ברכה ראשונה, גם ברכה האחרונה תעשו. אז עכשיו... ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, נקמן והגענו, לזמן הזה. אמן. אז החלום הזה, שהוא חלם את החלום, אנחנו אמרנו לו שזה לא סתם. היא באה אליו בחלום ואמרה לו, לך תקנה מלפפונים, אצלכם זה בזול, אצלנו זה ביוקר. מי שכבר נמצא בעולם האמת, לא יכול לקיים מצווה. אנחנו בעשר אגורות יכולים לעשות ברכה, אבל מי שבעולם האמת, במיליונים, לא יוכל לעשות ברכה. לכן היא אמרה לו, אצלנו זה ביוקר, אני לא יכולה לקנות. לחיים. וברוך שמו. אמן. ברוך אתה אדוני,
אמן. גמרנו, לא צריך לברך. יוסי, איך היין? זה יבש. זה יין ביתי, לא? ביתי נקי נקי, לא שמתי סוכר, לא שמתי כלום. אמן. אמן. אז לכן, בעולם האמת, מלפפון אי אפשר לקנות. אי אפשר לעשות ברכה. הוא ברוך שמו. אמן. לכן, אמרה לו, תקנה פה מלפפונים ותביא לי. זאת אומרת, תשלח לי את הברכה. תן לאנשים שיברכו, ואתה שולח לי את הברכה. זה הכוונה. לכן, זה חשוב מאוד. כל אדם יעשה ברכות, שיהיה לעילוי נשמתה בעזרת השם יתברך. אני גם יעשה ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. ברוך השם זכתה להרבה בנים שכולם תלמידי חכמים. ברוך השם. אמן. אמן. תן להם גם ענבים, זה שטוף ומנוגב. זה מתנה מהשם. כן, ברוך שמו. אמן. אני לא יכול את זה, איך אני יכול את זה? נו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. עוד פעם. על המחייה. נו. לא, אם זה על המלפפונים, לא. צריך לברך נפשות. גם אתה שותה תשתה מים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. אמן. יבואו. אמנון. אמנון. אזכרה של אמא. תעשה ברכות, כל הברכות. אמן. חכם משיח. אמנון שישב במקום ותן לו מנה. הוא ברוך שמו. אמן. תן לו לרבי אמנון. אמנון, קח, תעשה ברכות. כן. תן לו מלפפון שיעשה גם אדמה. כן, רבי אריה, בסדר, אני משאיר אותך עכשיו דלוק. אמן. כן, תן לאמנון, תן לו יין, תן לו הכל. יין ביתי, מה שאנחנו עשינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תן לכולם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. לאמנון תן לו שתיים של יין. אין לו רוצה. מה זה לא רוצה? אמן.
אמן. אני יודע את השפה שלו. ברוך שמו. אמן. נו, יכול להזכיר אותו, יכול להזכיר אותו. כיוון שאכל יזכיר אותו. אמן. שמה שיבוא המשיח, בוא אני אגיד לך מה היה. הענבים שהיו גודלים בקרמים, היה כל ענב בגודל חבית. היה נראה הענבים על העץ, היה נראה כמו כבשים. היה עד הרצפה, עומד על הרצפה. היה לוקח בן אדם ענב, ענב לוקח ענב אחד, מעמיד אותו ככה בפינה של הבית, מעמיד אותו בפינה, עושה למעלה חור קטן, וזה כל זה, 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 זה חבית יין. הוא תוסס בתוך עצמו, ואתה רק לוקח כוס, ממלא ושותה. הבן? השפע הזה אפילו שחרב בית המקדש המשיך. אבל ביקשו שזה יתבטל. כי בית המקדש חרב. אז ביקשו שזה יתבטל ובעזרת השם יבנה בית המקדש, יחזור הכל לאיתנו. בעזרת השם יתברך. חכם משיח, כל מי שבא אתה נותן לו מנה. כן, אנחנו עמוד 14. יש ספרים לכולם? עמוד 14. נחזור על הלכה זין ונמשיך. יופי. אז עכשיו דיברנו שיש את העניין של בישולי גויים. ברגע שהגויים, גוי, בישל תבשיל, שזה לא היה ראוי לאכול אותו לפני שבישל אותו, כן? אז התבשיל הזה אסור ליהודי לאכול אותו. כך אסרו חכמים שלא יהיה קרבה. עכשיו, שמן, גם כן את השמן לפעמים מבשלים. יש כבישה חמה, יש כבישה קרה, יש כל מיני. איך מותר? כי זה לא עשה בשמן פעולה מיוחדת. למה? השמן גם ככה היה נשאר היה טוב. זה שהוא חימם אותו, הוא לא עשה שום דבר בשמן. שהכניס זה משהו אחר. אנחנו לא מדברים שהכניס. יודע שלא עשה כלום. עכשיו, אם למשל לקח מים וחימם אותם, זה נקרא בישול? זה בישול. בשבת חייב עליו משום מבשל, אבל משום בישולי גויים אין בזה. למה? היו מים ונשארו מים וזה הכל אותו דבר. הוא לא עשה פה איזה דבר חדש שאתה יכול לשייך אליו את המעשה. אבל אם למשל לקח קישואין, קישואין אי אפשר לאכול חי, הוא בישל לך את זה כאילו הוא יצר אותו מחדש, עשה לך פה פעולה שאתה מרגיש שהוא עשה לך משהו. לכן במים זה לא נחשב לבישולי גויים. אין מה להחמיר. אין מה להחמיר. ואותו דבר שמן ודבש, זה נשאר אותו דבר. זה שחיממו את זה, זה שקצת בישלו את זה,
זה לא נחשב שהוא עשה משהו. כן? לכן, גם במים חמים, מותר שגוי יחמם מים ויתן ליהודים, מותר לו לשתות את זה, אין בזה משום בישולי גויים. רק מה, צריך מאוד להיזהר, אני שמעתי שיש הרבה מהגויים, הם דוגמה קונים איזה, לוקחים, קונים, אני יודע, מביאים, איזה חתיכת בשר של נבלה דוגמה. הוא רוצה לבשל אותה. איפה יבשל אותה? לוקח קומקום חשמלי, שם מים, שם בפנים, מדליק. לא יהיה מסריח. לא יהיה מסריח. מה הוא אומר? רגע, הוא אומר משהו. עושה את זה עם הביצים. יפה. אז הוא אומר, הוא מבשל את הביצים ככה. אם זה ביצים של דבר לא כשר, אם זה ביצים לא כשרות. כן, עכשיו, אתה בא אחרי זה לשתות בקומקום הזה, צריך להיזהר. לכן, רק צריך לשמור שאין בעיה אחרת. אבל מצד המים עצמם שבישל אותם, זה אין לנו בעיה של בישולי גויים. רבי אמנון, תעשה כל הברכות, רבי אמנון. תעשה כל הברכות. עשית אדמה? אדמה על המלפפון, תביא לו. ושחיינו על הרימון. תעשה שחיינו. לא, אין, ראש השנה, יש כבר שחיינו של ראש השנה. אתה מברך על היום. כן. אמן. מה אומר חכם משיח? למה על השמן לא יש לדעות אינו? לא, מדובר שמדובר שאתה יודע שהשמן נקי. הגוי עובד אצלך במפעל, יש לך אתה מפעל של שמן, ואתה מחזיק גויים שיעשו לך את השמן. אז הדין, כן, כן, נכון, אתה יודע שהוא לקח זיתים ועושה שמן. בזמן מרן לא היה מה לערבב בשמן, לא היה שמן מכונות. לא היה שמן של דבר אחר, מאיפה שמן של דבר אחר? לא היה שמנים שאפשר לערב אותם בזמן מרן. היום, ותרבה הדעת, אתה יכול לראות שמן, וזה באמת לא שמן. כן, זה נכון. אני זוכר שמעמדות... אומר לך, זה שמן של סויה, שמן של אני יודע מה, שמן סינתטי. כן, אבל לא היה יוצא מזה שמן. היה יוצא כמו חלב, לא שמן. היו עושים ככה תמיד, עליה השלום, הסבתא. בפסח לא היו רוצים להשתמש בשמן. לא ידעו הכשר, לא הכשר, בזמנם. אז הייתה, יש בתרנגול, בסוף המעיים יש חתיכה שומן. הייתה אוספת את אלה כל השנה, ומקפיאה אותם. מה קרה? בטח. הוא משלם, מה אתה דואג? רבי אמנון, אתה עשית לנו הפתעה שבאת עכשיו, באת בזמן, כל הכבוד לך. כולם אוהבים אותך, תעשו לו כפיים. כן, רגע, יש לו שאלה. כן, תגיד שהכל על הזה, על ה... יש לך פה, לא, הנה, יש לך זה, סוכריה, כן, תעשה שהכל. אז אמרתי לו שבעיקרון יכול לברך, כי הוא לא שתה רביעית, אבל יעשה על הסוכריה יותר טוב.
יכול, בעיקרון יכול. נו, אמנון, תברך שהכל. הוא ברוך שמו. אמן. אני הבאתי כל מה שצריך, שלא יהיה בעיות. ברוך השם. תן לו יין, הוא לא שאתה מספיק יין, תן לה. שמה, בצד ימין. בצד ימין. טוב, הלכה ח', מי קורא? הלכה ח'. טוב. אמן. היינו פעם איזה מקום של גויים הרב. כן. וחיפו אותנו בעבודיות, אבל חפו אותם בשתיים. אני הסתפקתי, ובאתי עוד איזה סכין חפו. כן, אבל אתה יכול לשטוף אותם? לא. אם אתה לא יכול לשטוף... איך תשטוף על פניה שחפו על שתיים? מה, תכתוב את המקום שחפו? כן. לא היה שחפו. בחריף לא מועיל לשטוף גם, זה התשובה. לא בטוח שגם קליפה, הוא תופס את הכל. לא בטוח שגם קליפה יועיל. יש פה זבוב אחד כבר. אבל בוא נראה עד שיבוא. רגע, יוסי לא קיבל יין. אתה תקרא בהלכה ט' של ענבים, אל תדאג. נשמור לך משהו. כולם עזבו, כולם עזבו. מה אתה יודע? היה חסדו לי שעזבו, עשה ככה. אז אחרי זה, מישהו כבר עשה, אמר לה חסדו לי שעזבו. זה לא שרה, זה עזבו אותו. מה הוא? נו, מה הוא אמר, שמה? חסדו לי שעזבו, לא עזב. עזב פעם. אחר כך אמר לה חסדו לי שעזבו אותו. זה עזבו, זה כמו שרה, שתכלי לדבו. הוא נקבע. זה לא עזב, כאילו, זה לא שרה טוב, עכשיו אם יש להם כל מיני דברים כבושים, אז היום אנחנו לא יודעים מה שמים, איזה דברים, אבל בזמנם שהיו כובשים, מה היו כובשים? רק עם מלח. מה עם מלח וכובשים? מה הבעיה? מה הבעיה? אתם יודעים מה הבעיה? בשביל שזה יצא רך, היו שמים על זה יין. כן, מעכשיו אני לומד את זה, אני צריך לנסות את זה. כתוב בהלכה, לא, כתוב בהלכה זה מנוסה. אז אם אתם רוצים שיצא לכם החמוצים שאתם כובשים, שיצא רך, תשימו על זה יין. יש להם שמבטלים את המסך שמים יין. כן. עכשיו, אז הוא אומר, אם ראית שהוא מוציא לך את הכבושים האלה מהאוצר שלו, אין בעיה, הוא לא ישים יין. למה? אם הוא ישים יין, זה יתקלקל. מתי שמים את היין? רק שתי דקות לפני שהוא מוכר לך. אם הוא ישים את היין ויחכה יום יומיים, זה יקלקל את הכל. אז מה, אז כבודו אומר, אם אתה רוצה לשים יין, עשית עכשיו כבושים בבית. אתה רוצה לשים יין... לפני שאתה מגיש אותם, תשים קצת יין ותגיש. זהו? כן. לא, לא, שלא ישפוך יין בתוך החמוצים, זה יתקלקל. רק לפני שאתה רוצה לתת אותם, להגיש אותם לאכילה. אמן. כן, רק. ככה אני עושה. ככה אני עושה. אין הבדל. לא, אין הבדל.
כן? אז אומר, אבל... נפשות. אני שבר נפשות קודם. קודם נפשות, אחר כך על העץ והפריעת. אבל יש לו גם שתייה, אז הוא צריך לברך נפשות בכל מקרה. אז מה שיברך ראשון אין הבדל. אבן. טוב, אז עכשיו, בזיתים... לא, לא, מה אתה עושה? תשאיר שעוד יבואו, עוד אנשים תתן להם. אתה צריך ללכת, אין בעיה. אני אשמור לך את זה שתחזור, אחר המשיח. מה הבטחת לנו שיש נסיעה? איפה הבטחות? נו, אז מה? אתה לא יכול לבשר אותי את זה? אני צריך לנחש את זה לבד? עוד פעם. אמן, ועל פרי גפנה. ועל פרי גפנה. גם אם אין שיעור, כמה ששתית קצת, יכול להוסיף. לא, אם אתה כבר מברך על משהו אחר, יכול להוסיף גם. אז אתה יכול לברך על המחיה ועל העץ. כן. טוב. כן, אז זה מה שעכשיו אמרתי לו. אפשר, אפשר, כן. טוב. אין בזה דבר ברור בהלכה, מה שתעשה זה טוב. טוב, עכשיו רבותיי, בזיתים, בזיתים, כשכובשים את הזיתים, אמנון, איך עושים זיתים? איך יכול להיות שאתה לא עושה? תגיד לי. לא, אבל אתה חייב לדעת איך עושים. לא. לא, איך עושים זיתים? שמעת? אמנון קודם כל יודע לשבור. שבעה ימים, שמונה ימים. כן, אז קודם כל את הזיתים צריכים לשבור אותם. עכשיו, אם אתה לא רוצה לשבור את זה, עושים חריץ בסכין. ככה עושים. חריץ בסכין לוקח לו יותר זמן. בדרך כלל שעושים זיתים, ארבעה, חמישה חודשים עד שזה טוב לאכילה. כן. וזה מחזיק שנתיים, שלוש, ארבע. זה דבר טוב. אז איך עושים את זה? שוברים את זה, או לוקחים סכין, עושים חתך עמוק עד הסוף, עד הגרעין. אחרי זה שמים בתוך מים, כל יום מחליפים את המים. יוצא המרירות. כן? אחרי שבעה ימים, שמונה ימים, לוקחים מים עם מלח, עם לימון, עם שום, טיפה פלפל חריף. פלפל חריף, הכוונה ירוק, חי. ושמים את זה, את הזיתים, בתוך זה עם מים. הזיתים מגיעים עד סוף הצנצנת כמעט, המים, שופכים למעלה שמן זית על זה. השמן צף למעלה, זה גורם שזה עושה לזה כמו אטימה טובה וזה נשמר יותר טוב. ואז סוגרים את הצנצנת, אטומה, שלושה, ארבעה חודשים,
לאט לאט הזיתים מתבשלים, נהיים טובים, נכבשים, וזה יכול להחזיק גם כמה שנים. בכל. לא שומעים. נו, בכל, בכל, יוסי. רחם. וזוכרנו לטובה. ועד פירותיה, אמן. חזק וברוך. הענבים מהארץ. יש בורים. יש גם לא שבורים. טוב, אז עכשיו שאתה חותך את הזיתים, אם זה בסכין של גוי, זה בעיה. למה? למה בעיה? שזה הזית, הוא נחשב לדבר חריף שבולע. למה? המרירות שלו, זה נחשב גם לחריף. כן? ולכן, איך שוברים את הזיתים? מי יודע איך שוברים את הזיתים? יפה מאוד, פטיש של שניצל, אבל לא בצד שיש לו שפיצים, זה הורס את הזית, בצד החלק. כן? עם הפטיש... לא, אז הפוך, לא מרובעים, בצד שחלק לגמרי. בדיוק, ואתה נותן לזית מכה חזקה, שהוא עד שהוא מתפוצץ. אבל אם אתה עושה את זה בפטיש של השניצל, אז אם ככה, הזית יהיה בשרי. כן יהיה, מההלכה הזאת אנחנו לומדים שהזית בולע. לא משנה. מה? לא משנה. אבל זה קל. אז יפה. אבל אם יש עליו שמנונית קצת, אז הוא מנקים אותה טוב. לא, אז זהו, אז זהו, אז צריך מאוד לנקות, ושמנונית לא תמיד יורדת בניקיון פשוט. לכן אתה תיקח, זה עולה בסך הכל 10, 15 שקל, 20 שקל, תקנה פטיש חדש לזיתים. כן? רבותיי, היה לפני בערך 20 וכמה שנה, היה לנו ברית. הברית היה ביום טוב הראשון של פסח. כן, זה היה ברית של אחד מהמשפחה, ואני הזמינו אותי להיות מועל. היה יום טוב הראשון של פסח. יום טוב, לא שבת, יום טוב, מותר בטלטול. אמרתי, אני בא לברית, בבוקר הלכתי ברגל, איזה היה 40-45 דקות צריך ללכת ברגל, אחרי ליל הסדר, מה, אי אפשר להתארח. איך לקחת את הציוד? לא, שמתי את הכל שמה, יום טוב מותר בטלטול. אמרתי, מה אני אביא להם לברית? בפסח מה אתה יכול להביא? אמרתי לה, לאשתי, אמרתי לה, יש לנו זיתים טובים? אומרת לי, כן, מיוחד. תביא קופסה של זיתים, ניקח להם לברית. זה משהו, למה? בפסח אף אחד אין לו זיתים. למה אין לו זיתים? לא היו אוכלים קופסאות שימורים. עכשיו, היום התחילו לעשות כל מיני דברים, אבל לפני 20 שנה, לא היה זיתים לפסח. יכולים
מלפפונים גם לא היה חמוצים. טוב. מישהו היה עושה במליצה. יופי. אני, אבל היו איזה כמה כאלה שהיו עושים, אבל היו עוד אנשים שהיו אומרים, לא אוכלים קופסאות שמורים בפסח. הבאנו את הזיתים, עשו את הסעודה של הברית, שמנו את זה בצלחות, הגשנו. היה שם אחד מהמשפחה, מה? אנחנו לא אוכלים קופסאות שמורים בפסח. מה זה? אמרתי לו, קודם תאכל, אחרי זה תדבר. טוב, מה? אמרתי לו, זה אנחנו עושים בידיים. מה? ככה? אז ככה זה ש... יש לי שאלה על המעשרות, בחילה. כן. זהו, זה הסיפור. אחד והכל היה בסדר, זה שאנחנו עושים בידיים שלנו. בחילה, הנכד שלי מביא לי מרמת שרון. מה איתי? לא מביא לי? כן. עכשיו, אני השאלה, אם אני אעשה את זה עכשיו, או שאני אעשה את זה אחרי שיהיה ממן. אין הבדל. אין הבדל? אין הבדל. אבל תביא גם לי, אני אשלם לך על זה. לא, אני קונה, אני רוצה לקנות. לא מתנה, אם מתנה אני לא לוקח. אני רוצה לקנות, אבל זיתים טובים. זה תלוי, עכשיו כבר הגיע הזמן של הזיתים, כי השנה זה מוקדם. זה עכשיו הזמן. טוב, אז אני מחכה. על כל פנים, הזיתים הם נקראים חריפים. המרירות שלהם זה חריף וזה בולע. כן, לכן בזיתים, אם חתכו את זה בסכין של גוי, אסור לאכול. אז יהיה בשרי, אבל יהיה מותר לאכול. אבל למה שיהיה בשרי? אז שיקח סכין פר. כן, תיקח סכין פר ו... מה מי אומר פה שמרגיש שכיחה? עוד פעם. למה זיתים מרגיש שכיחה? למה מביא שכחה? אני לא יודע למה, זה המציאות. הזיתים גורם לשכחה, אבל... יש כאלה אומרים... שזה רק אם אתה אוכל את הזית איכשהו. אבל אם אתה כובש אותו, זה כבר לא נחשב. ויש כאלה אומרים שבגלל זה שמים שמן זית, שזה מועיל לזיכרון. אבל את כל הדברים האלה אני לא מסכים איתם. אני מסכים רק עם מה שהביאו בשם האריזל. יש בשם האריזל כוונה שאתה מכוון אותה, וזה מועיל לזיכרון. הכוונה היא ככה. שם אל, א' למד, אחרי זה שם אלוקים, אז כל אלוקים, מצ פץ, מה זה מצ פץ? מצ פץ זה באת בש האותיות שמקבילות לשם י' כו' כ. מצ פץ, אז אם אתה לוקח את השם הזה, כל אלוקים, מצפץ, יוצא בדיוק גמטריה זית. זית כמה זה? 417. כן? האוטובוס של בית שמש. 417, תעשה את החשבון. כל אלוקים, מצפץ, יוצא 417. זה שאתה מכוון את הכוונה הזאת, זה גורם לך שעכשיו אתה תאכל את הזית, יהיה לך זיכרון. זה בשם האריזל, ככה יעשה ואין לו שום חשש. אמרתי 10 פעמים, אמרתי. כל אלוקים מצפץ. כן, מם צדי, פה צדי. מם צדי פה צדי, תעשה ברכות, הרב התימני, כל הברכות תעשה. גם על אמי מורתי, עליזה בת מרים, גם על הרימון, תברך גם עז וגם שחיינו. תן לו רבי יוסף אליהו. תקרא. הענבים שלהם, אפילו הן נחות הרבה, עד שמנטפות. מותרות. וכן. וכן
שיש בו קולחית. וכן עליהם, על אשר התמותו. טוב, עכשיו אני אספר לכם סיפור שהיה לי לפני כמה זמן. ביקשתי מאדם, הוא יש לו כרם, הלכתי לקנות ענבים, לעשות יין. הביא לי את התאילנדי, ממלא את הארגזים, הוא קוצר אותם, ושם בארגזים, הלכתי לכרם, שם בארגזים, שוקל את זה, אתה קונה ממנו. אני, לא היה לי מקום לשים את הארגזים, היה לי חבית של יין. אמרתי לו, תשים את הענבים בתוך החבית, איך אני אקח אותם? בא תאילנדי, אומר לי, אני תאילנדי, אני תאילנדי. טוב שהוא יודע להגיד שהוא תאילנדי. אז לימדו אותו שאסור לו לגוע ביין. אמרתי לו, תמלא, תמלא, אל תבלבל את הראש עכשיו. אמרתי לו, תמלא. אמרתי לו, זה לא יין, זה ענבים. מה זה משנה אם הוא שם אותם בארגז או שם אותם בחבית? לא עם אח, שלמים. אחר כך, אני לקחתי את החבית, שפכתי את כל הענבים למכונה הזה שמרסק אותם, כולם שלמים. עכשיו עשיתי את היין. אז הענבים, זה שהוא מילא את הענבים בתוך החבית, זה לא יין, זה ענבים. לא. אמרו לו שלא יתקרב לך. כן, אמרו לו שהוא לא יתקרב לך. אבל אני רק רציתי לקחת אותם לבית, אין לי איך לקחת אותם. אמרתי לו, תמלא את הענבים בחבית. כשאני קונה יין, והקופאית הערבית לא נוגעת. כן, הם לא נוגעים בזה. הוא אומר לך, תעביר אתה. גם בערבית לא נוגעת. הוא אומר, לא. עשו מהם בני אדם. טוב, אז עכשיו זה מה שכתוב כאן בגמרא. עכשיו אתה בא לקנות ענבים מגוי. הענבים, כשהם גם מתבשלות הרבה, נוטף מהם כבר טיפות. לכאורה, אתה אומר, תתנו לו ברכות לרב. כל הברכות, תן לו הכל. לא, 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 כשעוד ענבים רגילים. אבל שמים אותם בארגז, נלחצות קצת, אז מתחיל לטוב מהם טיפות. אז לכאורה, אם אתה קונה את הענבים האלה מגוי, לכאורה, אז הגוי נגע בזה, יין. לא. זה התשובה. אומר מרן, אפילו הם לחות הרבה עד שמנטפות, מותרות. למה? זה אין לזה דין יין. זה ענבים, ככה ענבים. גם כל פרי שאתה, הוא מתבשל הרבה, מתחיל לטוף ממנו. זה נחשב עוד לפרי. ברגע שאתה עושה לזה שחיטה, זה כבר נחשב ליין. אבל כל עוד שזה מוכרים את זה גם בתור ענבים, ואוכלים את זה בתור ענבים, אין בעיה. וזה מה שעשינו גם פה, אמרתי לו, תמלא את החבית בענבים. בסדר. אחרי זה, אני הוצאתי את הענבים מהחבית. ואז דרכנו אותם, ואז עשינו אותם, אין בזה בעיה. כן. מה זה ספק? יוסי. יוסי, תראה אם הרב קהניה נמצא, אני צריך ללכת, אני ממהר. תראה אם הרב קהניה נמצא, כן, אני צריך לצאת. כן. מה? נו. עכשיו, המקום עצמו הוא כשר, אבל אתה לא יודע, לא יודע מי מילא אותם. אני לא מבין את השאלה הזאת. מה זה המקום כשר ואתה לא יודע מי מילא? אז זה לא כשר. איך זה יכול להסתדר? אני לא מבין. הוא נכנס לים ולא נרטב. מה זה כשר? אז מה זה נקרא כשר? הוא עוזר הכל בזה, אבל בתהליכים, בתוך המפעל, בכל מצב שערבים,
אין דבר כזה. אם יש ערבי אחד, כל היין לא טוב, אז כל היין לא כשר. מה הפירוש יכול להיות? זה כמו בסטות שמוכר אוכל, אומר, כל המוצרים בהכשר הבדל. רק המוצרים. אני לא, ממש אני אומר לך, אני לא מבין את השאלה. אם יש הכשר, אז אתה יכול לסמוך על ההכשר. אם אתה רואה שההכשר בעצמו אומר לך, יכול להיות שערבי מילה ויכול להיות זה, אז אתה צריך ללכת לפרסם את זה, ללכת לאחראים, להגיד להם מה, זה הכשר או לא הכשר? מה עושים מצחוק? זה כמו שאתה מגיע לבית ברוך, כל היום יש לנו בדי הכשרים, אבל למה שמגישים לך את זה לשולחן, יכול להיות מצב שבו... אה, עכשיו אתה אומר משהו אחר. כמו שאני אומר, רב, זה כמו קיוסקים, הכל המוצרים בעכשיו הבדלת, אבל הכל, למשל אותם. נכון? אם היין פתוח, פה אתה מדבר משהו אחר. לכן יין יש לו שתי סגירות. גם שמים פקק, גם שמים על זה ניילון. וזה נקרא שתי חותמות, לכן גם אם הגוי נוגע בזה אין בעיה. הם מלאים את זה במדפים, הם מובילים את זה, אין בעיה. למה? יש לזה שתי חותמות. אתה פותח. אבל אם הגוי פתח, אז גמרנו, אז אתה לא יכול לעשות כלום. מה יש בבשר? נו, בטח שיש בזה. אז אם אין שתי חותמות, מה זה? או שהיא חותמת, חותם טוב, שהוא ניכר טוב, שלא יכול לזייף אותו, אז זה בסדר. אבל אם אין, אז אם אין, אין, מה? צריך להיזהר. זה לא עוזר, זה מה שזה מבושל, זה לא מבושל, זה רק מפוסטר. ואנחנו לא מחשיבים את זה לבישול, שזה כבר לא נחשב ליין, אלא הפוך. זה נחשב ליין, לא, לא יותר רק הלאה. ככה הרב אלישיב פסק, שזה נחשב ליין, ואם גוי נגע בזה, זה כן יהיה יין נסך. זה לא בישול ממש שמפקיע אותו מיין. אם זה ככה, אז זה בעיה, נכון. אם זה ככה, זה בעיה. לא, לא, בשתיים בלילה המרבי חיכה להם. הוא לא יודע, הוא חשד. חיכה להם בשתיים בלילה. באו והם מביאים המסעיר. לא, התחבא שם עד שהורידו את הבשר. טוב, בסדר. מי רוצה לקרוא על החיוד? קור של חלקתי. אפילו בנה... כמאה צהל, מאה צדה מחזקים ברוכים. רבותיי, אני רוצה שאני אומר שמאה רבה.
כל עם ישראל. אמן. אמן. ורחוק מבינימי מרחם על כל בריאותיו. הוא יחוס ויחמול מרחם על נפש אום חשמה של אמי מורתי, עליזה בת מרים, שהיום יום פקודת שנתה, רוח השם תנחל ברעדן. היא בכל מנות שרשבות עימה. בכלל, חמים הסליחות, וכן יהיה רצון מנומר אמן. ויפה בן, חזק.